אני לא רוצה ספוילרים. אוקיי. הצלם שמצלם אותנו עכשיו, דודו אגב, כבר צפה עד הסוף, וגם ממנו ביקשתי שלא יעשה לי ספוילרים. יפה מאוד. גמבית המלכה, פשוט מומלץ. תודה נריה. תודה שרון. יוליה שווייגר היא רב אמנית בשחמט, מייצגת את ישראל בתחרויות בעולם. גם היא צפתה בסדרה. יוליה, שלום. שלום, שלום, שרון. זה באמת משחק שכרוך בכאב כל כך גדול, השחמט? כן, אני זוכרת. אני פעם שיחקתי בתחרות אליפות עולם בנשים ברוסיה, בחנטמנסיסק, ואני ניסיתי להיות אלופת העולם, ואני הפסדתי בסיבוב הראשון, וזה היה כל כך כאב, שאני אחרי המשחק רצתי מעולם שחמט ובכיתי, ואחרי זה עוד שבועיים חשבתי על ההפסד שלי, אז כן, זה ממש כואב להפסיד. ומצד שני? מנסים לנצח. המשחק הכי מהיר שאי פעם ניצחת, כמה זמן? זה המשחק הבודד כזה, כי בן אדם אחד נלחם נגד בן אדם שני, ומנסה לנצח אותו. ברור, והמשחק שניצחת אותו הכי מהר, את זוכרת מתי היה? שניצחתי? ב-12 מלאכים. זה היה משחק בליגה הגרמנית. מותר לשאול, בת כמה את היום, יוליה? היום אני בת 26. אז יש עוד חלומות, שאיפות, להגיע ממש לדרגה הגבוהה מכולן, לטופ העולמי? כן. כרגע יש לי דרגה רב אומנית בינלאומית, ודרגה של גברים אומן בינלאומי, ואני רוצה להשיג דרגה הכי גבוהה שקיימת בין הגברים, זה רב אומן בינלאומי. אז יש לי עוד לאן לשאוף. בהחלט יש. ולכן את עוסקת רק בזה, או שאת עושה עוד משהו בחיים ביום-יום שלך? לא, אני לא רק בשחמט. אני גם לומדת במכללה להנדסה סמי שמעון בבאר שבע. אני לומדת הנדסה כימיה, ואני ממש נהנית מהלימודים. אז בהצלחה בלימודים ובהצלחה בשחמט, ושמחנו לדבר איתך. תודה, תודה רבה. תודה, תודה. סיימנו. מיד אחרינו שש עם אמנון לוי, בשבע לפני החדשות, בשמונה המהדורה המרכזית. נשוב ונתראה כאן מחר.